יישר כוח לילי רוזנבוים. כמו שכתוב, עץ חיים היא למחזיקים בה, אליהם המחזיקים את התורה. משל הם דבר דומה לומדי תורה, הם כמו ורדים, אבל להחזיק את הורדים צריך עץ. הבנתם את הרמז? לא? רוזנבוים זה עץ ורדים. רוזן, ורדים, בוים, באום, עץ. וברוך השם, אין פה קוצים. ברוך השם. אז יישר כוח על עבודת הקודש החשובה שבזכותו קיימת הישיבה. אבל בי שזה דבר משונה, ראיתם כבר אדם שיש לו תפקיד והוא הולך ומוסר לאחרים? מה, אני מתנהג בצורה כזאת אני? נו, מה זה? איזה איסורים נגמרים היום ואיזה איסורים ממשיכים ובאיזה דינים אפשר? מה? מחצית היום. אשכנזים עד לג בעומר בבוקר, כי מקצת יום ככולו בענייני אווירות. ספרדים עד למד דלת בבוקר, כי מקצת יום ככולו. זה לגבי תספורת וגילוח וכולו. אבל לגבי לשיר ולנגן, מהיום אחרי צאת הכוכבים זה מתחיל, עד מחר, עד מחר. אז לאשכנזים ממילא זה נגמר, לספרדים עד מחר שקיעת החמה, ומשקיעת החמה נגמר ל"ג בעומר, אסור לנגן, ושוב אפשר ל"ג בעומר בבוקר. לא מסובך. ומכאן לרבי שמעון בר יוחאי, אף על פי שהקשר בין רבי שמעון בר יוחאי לל"ג בעומר אינו ברור, לא כתוב בשום מקום, לא במשנה, לא בגמרא, לא בראשונים, שהוא נפטר בל"ג בעומר, מוזכר במקום אחד, והחידה אומר זה טעות סופר. אבל ממילא אפשר לדבר רבי שמעון בר יוחאי כל יום, מה שיהיה היום. רבי שמעון בר יוחאי הוא גילה סודות מופלאים, במיוחד ביום מותו, מה שנקרא הידרה אספה, הידרה רבה הרבה אנשים, הידרה זוטה מעט אנשים. סודות עצומים שלא היו מעולם עד רבי שמעון בר יוחאי ומרבי שמעון בר יוחאי עד היום. קשיא ומשה רבינו, הוא לא ידע כל זה? הוא לא ידע כל הסודות של ספר הזוהר? תשובה, הוא ידע כמובן, אבל נשמתו, כתוב בספרים, בזוהר, שנשמתו של רבי שמעון בר יוחאי הופיע, נשמתו של משה רבינו הופיע בנשמתו של רבי שמעון בר יוחאי, בגלגול ובעיבור. יש גלגול, עיבור ו...
שכחתי את השם. דיבוק. דיבוק זה אדם טוב, ובא נשמה רעה לבלבל לו במוח. זה לא הנושא שלנו. גלגול זה אדם שחוזר בהולדה שנייה. זה לא הנושא שלנו. עיבור זה אדם טוב שבא לגור באדם טוב. כמו אישה מעוברת, שמישהו גר בפנים. מי שמתקדש, מתעלם, מתרומם, אז הוא זוכה שנשמה בא אצלו בעיבור. זה מוזכר אגב בספר אורות התשובה. מהפכה אצל בן אדם, אבל לא כל אחד. פרק ב' הפתאומית, בא מתוך איזה ברק רוחני הנכנס בנשמה, בפעם אחת מכירו את הרע ואת הכיור של החטא ונהפך לאיש אחר. הוא כבר מרגיש שבקרבו השתנות גמורה לטובה. תשובה זו באה על ידי איזו הופעה של סגולה פנימית, על ידי איזו השפעה נשמתית גדולה שראוי לחפש את נתיבותיה בעמקי תעלומה. סודות התורה. אם כן, הוא היה משה רבינו בעיבור בתוך רבי שמעון בר יוחאי. משה רבינו דיבר את הפשט של התורה, ורשב"י את הסוד. ומשה רבינו לא יכול לומר את הסוד. תשובה: תיקוני זוהר, תיקון י"ז עמוד ב', התחדשון מילין על ידך, דעה רשותה, אית לך לגלאה רזין תמירין על ידך, מה דלא התייהיב רשו לגלאה לשום ברנש עד כאן. יש לך רשות לגלות סודות שאף אדם עד עכשיו לא קיבל רשות לגלות. כמובן, הכל מסיני, אבל אסור היה לגלות. עכשיו מותר לגלות, ודאי הכל מסיני. כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש כבר נאמר למשה מסיני. היה ספר אורות התורה מהתחלה. אבל למה? למה זה לא התגלה לפני כן? על ידי ישעיהו, על ידי חבקוק, על ידי שמואל הנביא, על ידי יהושע בן נון, על ידי משה רבין. לא הגיע הזמן. משל הדבר דומה, אלה שחיפשו רעות לרמח"ל אמרו, איך הוא מעז לדבר על נושאים שאריז"ל לא דיבר? רמות רוחה, חושב את עצמו יותר מאריז"ל. שאל אותו רבו הרב ישעיהו בסן קושיה, ענה לו, כל זה באגרות הרמח"ל: בוודאי לעומת אריז"ל אני אפס אפסים, אבל בזמנו עוד לא הגיע הזמן לגלות, ועכשיו הגיע הזמן לגלות. עכשיו אין אריז"ל, עכשיו יש אני, זה מה יש, ולכן אני מגלה. באמת, למה לא הגיע הזמן לגלות בזמן משה רבינו, אלא בזמן רבי שמעון בר יוחאי? ברור, לא היו מוכנים. חצי שאלו, ולמה התורה לא ניתנה למשה רבינו, אלא לאדם הראשון? נצטרך לחכות 2448 שנה. לא היו מוכנים, לא הזדקחו. צריך הרבה זיכוך, כן? רואים אבל שמאז ש... כרונולוגית, מאז שיש את הזוהר, כביכול הקדושה התקדושת מטה, כאילו הגילוי של ההופעה באנשים, או בעם ישראל, ירדו לגלות בכלל, לא היו נביאים, לא קרתה.
אתה טוען, אתה טוען שזה לא הועיל כלום. שאולי זה לא הועיל כלום. כימה, כימה. אין הכוונה שרבי שמעון אור חי יגיד לכולם, קבלה בלירה. אלא תלמידים מסוימים. אידרא רבה, וחלק מהאנשים אפילו הם לא, אלא אידרא זוטא. השפעה על כולם, נדבר בהמשך. לא נזדקחו. אפילו הזיכור של יציאת מצרים לא גמרנו. כי כידוע, הקדוש ברוך הוא מיהר את הקץ. במקום 400 שנה, 210 שנים. אם היינו נשארים עוד, לא היה נשאר אף אחד. הקדוש ברוך הוא מיהר את הקץ. כידוע, משה רבינו אמר, יוצאים? אמרו לו, איך יוצאים? הרי אנחנו לא צדיקים. אמר, אני מדלג על הקדוש ברוך הוא מקפץ על הערים, על הסברות שלכם. אבל לא, נגמור 400 שנה וזה. מדלג על הגבעות, הקדוש ברוך הוא. אפילו הזיכוך הזה לא היה לנו. אף אחד לא יכול לקבל את הסודות האלה. הגיע הזמן. כמובן, גם כשהגיע הזמן זה לא אומר שכל אחד יכול לגלות את הסודות האלה. אלא רבי שמעון בר יוחאי, שהוא היה לעילא לעילא ועבר זיכוך 12 שנה במערה. 12 שנה לא יצא קו חרובין. ורבי שמעון בר יוחאי הוא תלמידו של רבי עקיבא. הוא מסופר כידוע רבי עקיבא, נחות כ"ט עמוד ב', אמר הקדוש ברוך הוא תעשה תגים, מה זה תגים? לך לבית מדרש של רבי עקיבא. הלך, רבי עקיבא מדבר, רבי משה רבינו לא מבין כלום. כלום. אומר לו, נגיד, מנין לך כל הדברים האלה? ממשה רבינו. בסדר. כלומר, גם עיין מהר"ל ספר תפארת ישראל על הסוגיה הזאת. מה שאמר משה רבינו, מה שאמר רבי עקיבא, זה ממשה רבינו. אלא עוד לא הגיע הזמן לגלות. לכן אומר לו, מה זה כל הדברים האלה, מאיפה הגרלת את זה? ממשה רבינו. עכשיו הגיע הזמן לגלות. קושייה, אבל לא כתוב בזוהר שמשה רבינו היה לו עיבור ברבי עקיבא, נכון? רבי עקיבא ניצוץ אלוקי של משה רבינו. כל תלמיד חכם יש לו ניצוץ אלוקי, ניצוץ משה רבינו. בגמרא, כשתלמיד חכם אומר דבר מוזר, משה, שפיר כאמרת? משה, דיברת יפה, אבל הוא לא משה. ניצוץ משה. גם הנביאים, אחרון הנביאים, מלאכי, זכרו תורת משה. אנחנו המלאכים, אנחנו הנביאים, אנחנו לא רפורמטורים. אנחנו רק מזכירים, זכרו תורת משה, מכוח משה רבינו. ניצוץ אלוקי ברבי עקיבא, אבל רבי שמעון בר יוחאי זה משהו אחר, זה עיבור. על פי זה אפשר להבין למה בתחומים מסוימים אחרונים גדולים מן הראשונים. היינו אורות הקודש, אם ראשונים כמלאכים אנחנו כבני אדם, אבל יש דברים שבני אדם יותר ממלאכים. חשבונות שונים, כי האחרונים הם על גבי הראשונים. ראשונים הם ננס על גבי ענק. בלי ענק הננס לא שווה כלום. הכל נשען על משה רבינו.
זה החלק הראשון של דברינו. חלק שני, אמר במסכת סוכה ממה עמוד בית, אמר רבי שמעון יוחאי, יכולני לפתור את כל העולם מן הדין. מידת הדין, אני יכול לבטל מידת הדין מכל העולם. קשיא, אז למה הוא לא עשה? למה הוא לא עשה? ובית, איך אפשר לבטל מידת הדין? אומר רק שוב וטרן, התוותרו חייו. עבודה זרה, וטרנית. תשובה, יכולתי על ידי גילוי סודות התורה להביא להתעלות של כל העולם כולו, כך שיתבטל מהם היצר הרע ולא צריך מידת הדין. אין מידת הדין לדון. יכולתי. אז מה לא עשה? זה הקושה הראשונה. אמרו, כי לא הגיע הזמן. לא הגיע הזמן ממשה רבינו שהתגלו הסודות האלה, ולא הגיע הזמן, רבי שמעון בר יוחאי, שהסודות האלה התגלו ברבים, אלא רק ליחידים. צריך לעבור הרבה מאוד זיכוכים. למשל, למה הדבר דומה? ספר דרך עץ חיים של הרמח"ל, שהיא מודפסת בסוף מסילת ישרים והיא הקדמת ספר כרך פתרי חוכמה, שאם התורה הייתה מופיעה בגדלותה, אדם לא רק היה מתגבר על יצר הרע, היה נמס יצר הרע. יכולתי לעשות, אז מה לא עשה? כי לא הגיע הזמן. אני לא מבין, מה פירוש לא הגיע הזמן? תמיד הגיע הזמן, כל רגע הגיע הזמן, שכולם יחזרו בתשובה. אז אם על ידי האורות שלו יחזרו בתשובה. אבל זה נהמה דכיסופה, לחם בושה. אדם צריך לעשות תשובה מכוחות עצמו. הקדוש ברוך הוא יכול להחזיר את כל המין האנושי בתשובה בשנייה אחת. הוא יכול גם לברוא את כל המין האנושי, מלאכים. אבל הוא רוצה שיהיה מכוח עצמם. לכן תשובה כאן מעל העולם. אורות התשובה, כי הקדוש ברוך הוא רוצה שהחיים יתנהלו על פי טבעם. ועל פי טבעם, אין אדם צדיק ברש, איך הייתה? ולכן, הוא מחכה. עכשיו, שאלה. אבל מה הוא אמר, רבי שמעון יוחאי? תגיד, מה הוא אמר? אמרת סודות מופלאים, מה הוא אמר? קשה לסכן במשפט אחד, אבל הוא סיכן. חבקוק ג' ב' שמעתי שמעך יראיתי. אני חזקיה לנביא חבקוק, אני שומע אותך ריבונו של עולם, אני מתמלא יראה. אמר רשב"י, שם ייעוד הוא למדחל, שם ראוי יראה, לראה. ענן בחביבותא תליא. אנחנו לא פועלים על ידי יראה, אנחנו פועלים על ידי חביבות. מהפכה עולמית. רגע, אבל לא צריך יראה? ודאי צריך יראה. מתוך חביבות יש יראה. אדם צריך לאהוב את אשתו? כן. ולירוא מאשתו? כן. לא שהיא תיתן לו מכות. הוא ירא לפגוע בה, להעליב אותה, לא לתת לה. אבל למה הוא ירא? כי הוא אוהב אותה. אז הוא לא מבטל את היראה. אבל היראה מתוך חביבותה. ואז היה רחוק, אז צריך יראה כדי לבטל את היצר הרע.
אנא חביבותה. ומתי סוף סוף יגיע הזמן שאפשר על ידי חביבותה ולא על ידי יראה? אורות כמובן, יכולתם לנחש, עמוד צדי א', ספר הזוהר, הפורץ נתיבות חדשות, מסים במדבר דרך, מסילה בערבה, הוא וכל תבואתו מוכן הוא לפתוח פתרי גאולה, ובגין, הוא מצטט מהזוהר, ובגין דעתידין ישראל למתעם, מאילנה דחיי דהיו חיי ספר הזוהר יפקון מגלותה ברחמה ברחמה בחביבותה. גם עמוד צדיה מדבר על זה, סתרי תורה מביאים את הגאולה, משיבים את ישראל ארצו, מפני שתורת אמת בעוז הגיונה הפנימי דורשת בהרחבתה את הנשמה השלמה של האומה, והאומה מתחילה על ידה להרגיש את הכאב של הגלות וכולו. איך מתרגמים בעברית? חביבותה? משיבים התורה תמת בי הגיונה הפנימי דורשת ברחבתה את הנשמה השלמה של האומה. זה תרגום של המילה חביבותה. וכן הלאה, כל אחד יודע שכל הרב קוק זה חביבותה. יש גם עירה, עירה מתוך חביבותה. זה עמוד צדיה, סתרי תורה. גם עמוד צדיה א', יש בסוף שם באורות התחייה הרבה פסקאות, נון זין, נון חט, נון טט, סמך, סמך עין וכו', סמך א'. כלומר, משה רבינו הקסודות האלה התגלו בזמן רבי שמעון יוחאי, אבל יחידי יחידים, והסודות האלה מתגלים עכשיו לכל כלל ישראל על ידי הרב קוק. אתה נראה קצת קוקניק, הרבה. ספר אורות התורה, אורות התשובה, יגרת שינה הנחית. זה לא פה. הוא כותב, אני צריך לכתוב ספר על התשובה, שמסביר איך תשובה זה עוצם ביטחון התשובה, עוצם השלווה, שמחת עוז, שמחת אמת, נועם זיו קודש. במילה אחת, חביבותה. אבל איננו מפר עירה. עירה מתוך חביבותה. חלילה, ואינו מגרה כחות השערה מכל ההתעוררות הנפשית וכולו הנקנית מציורים של עירת את הדרבה, הוא מרבה את הכוח התמציתי של הזהירות עוד יותר. יש אדם הוא ירא מאשתו, שיחסר לה משהו, אנחנו לא סומכים עליו. תחתום על הכתובה, אבל זה בארמית, שלא תבין, תחתום, תחתום. אבל מי שאוהב את אשתו, הוא לא צריך כתובה. חביבותה. לפני זה כתוב, הרב קוק אומר, הרב חרל"פ, אני מתלבט. איפה הגבול של המחסה עתיק?
עכשיו גם איגרת שהיא נערכת, הגבול של המחסה עתיק. מה זה? בגמרא פסחים קוף חטא, שכרה ותנתנה לא יחסן ולא ייצר ולא יחסן, זאת אומרת, השלל לא יהיה במחסן, כי אם ייתה יהיה בשביל היושבים מפני השם ולמחסה עתיק. טוב, יושבים מפני השם יודע מה זה, אבל מה זה המחסה עתיק? אומרת הגמרא, זה הדבר יגר את התשובה. זה פסחים קוף יוטט עמוד א', לא קוף חד, קוף יוטט עמוד א'. קשתה עליי מאוד ההסברה והכיוון אל השערה, עד כמה לנמיך רזי עולם ויחנו הגבול של המחסה עתיק, אל השם ויאיר לנו בדרכו דרך הקודש. כלומר, אומרת הגמרא, מה אל המחסה עתיק? היודע סודות שכיסה עתיק יומין, הוא מחסה אותם, הוא לא מגלה. יש אומרים, היודע סודות שכיסה עתיק יומין, הוא מגלה אותם. הראשונים, סתרי תורה, האחרונים, טעמי תורה. סתרי תורה אסור לגלות, טעמי תורה, מצווה לגלות. אבל איפה הגבול? אומר הרב קוק. אני מתקשה. שואל אותך, תחזיר את הספר, עוד דברים. אני מתקשה לדעת. הרשב"ם אומר שם, יש שם, גם רש"י, גם רשב"ם. הרש"י נפטר שם. כתוב, רש"י נפטר. האיגרת הזאת, ש"ח, תרע"א. אורות התשובה, תרפ"ה. 11 שנה הוא התלבט. איפה הגבול? מה הסודות שאם אתה מגלה אתה גורם חורבן, ומה הסודות שאתה לא מגלה אתה גורם חורבן? 11 שנה. אחרי 11 שנה, מה? תרפ"ה, תרפ"ה, עין א', 14 שנה. 14 שנה. יצרי לכתוב א', ב', הקדמה, א', ב', ג', נתקע. נתקע. זה הקדמות. לא מעיז על הסטיסוד אחר כך. בא רבינו הרב ציודה, ראה את כל מה שכתב הרב קוק על התשובה, ערך את הספר הזה, הביא לרב קוק. אמר הרב קוק, זה מה שרציתי, זה מה שרציתי. הספר הזה, חביבותה, ומתוך חביבותה, יראת השם. הרב ציודה היה מעורר ומבקש כמה פעמים שילמדו את הספר הקדוש הזה, וגם הוא בעצמו היה לומד אותו. הרב קוק למד אורות התשובה, אבל זה הוא כתב. הוא כתב, הוא לא ערך. לערוך זה לא קל. הרב קוק, רוח הקודש של כתיבה, הרב ציודה, רוח הקודש של עריכה. זה רוח הקודש אחר. זה מה שאמר רבי שמעון בר יוחאי, זה פה, זה בספר אורות. אבל מובן לנו, לא קם מרבי שמעון בר יוחאי עד היום אדם שהסביר רשב"י בצורה
שכולם מבינים. זה לא יאמן הדבר הזה. למה לא? לא היו גדולים לפני הרב קוק? ודאי היו. לא הגיע הזמן. וכמובן זה בנוי על העמל של הרב קוק, ברור הכל. איזה סודות לא גילה הרב קוק? יש מה? איזה סודות הרב קוק לא גילה? איזה סודות הרב קוק לא גילה? זה שאלה טובה מאוד. זה אני יודע את התשובה. אני לא יודע, הרי הוא לא גילה. אז איך אני יכול לדעת איזה סודות הוא לא גילה? קוראים לזה כשל לוגי, השאלה הזאת. לא יודע איזה סודות הוא לא גילה. אנחנו לא יודעים. האם הרב ציודה גילה סודות שהרב קוק לא גילה? אני יודע מה. יכול להיות. כי זה תחיית האומה וזה מדינה. זה סודות נוספים. עד כאן. על הרבי שמעון בר יוחאי. אשרינו, אשרינו שזכינו, שהקדוש ברוך הוא לא עזב את עמו. עד כאן היום.